תאגו לך, אתה רוצה לשתות משהו? לא, לא, בסדר, בואי, אני קיבלתי את הדף של הקורות החיים שלך, מה זה הדבר הזה? אני בא לי לרדת אל אבא ולהשתחוות לך פשוט. Well, that's why they give it to you. מפיקה אמריקאית מאוד מצליחה, ישראלית לשעבר, שחיה בלוס אנג'לס 20 שנה, או קרוב ל-20 שנה. אני חושבת שהיא מסמלת גם את החלום האמריקאי, וגם את הדורסנות האמריקאית, וגם את ההצלחה, וגם את הנפש מנותקת. לא רק בגלל העבודה שלה, זה הבן אדם. היא ביץ' כאילו מגניבה. תקשיב, אני לא חסה דרך עוד אדישות. מאיפה הוצאת לי את זה עכשיו? אני הרגע הייתי בתוכך. אני לא יכולה, אני מצטער. טוב, אלי זה כאילו, בגדול, זה כאילו האנשה של לוס אנג'לס. אין מקום לרגש, אין מקום לרומנטיקה, אין מקום לאינטימיות ואין זמן לזה. ויש משהו בדבר הזה, בלטרוף את העולם הזה, שנורא נורא הדליק אותי בה. רציתי a piece of it, כאילו. יהודה יודע אנגלית, אבל הוא לא יודע אמריקאית. הוא לא יודע את הקודים, והוא חושב שיש לו בן ברית שם או משהו מוכר מהבית, ואלי, לא רק שהיא לא שם, היא ברחה מזה, היא מסתייגת מזה, זה מגיל אותה. רגע, ומה עם ילדים באמת? זה נראה לך לגיטימי לשאול אותי את זה? כן, מה, זה לא לגיטימי? לא. שיא חוצפה. המחשבה על אישה שלא רוצה ילדים היא בלתי נתפסת עבורנו. זה בערך החטא הכי גדול בחברה הישראלית. עוד אישה שלא רוצה ילדים. ויהודה כל הזמן חושב שבתוך תוכה בפנים היא רוצה, כי זה לא יכול להיות שאישה לא רוצה ילדים. אני לא מבטיחה דברים שאני לא הולכת לקיים. אחלה, מה יצא לך מזה? הוא רואה בה באמת איזה מפלצת קרה וחסרה את רגשות, והיא בסך הכל עושה את העבודה שלה. אני לא חושב שאף בן אדם חושב שהוא רע. וזה רגע שמאמס אותה עם השאלה הזאת, באמת, מה, אני כזאת רעה? והיא רעה. אלי, האדם די רע. אני חושב שזה גם מה שמושך את יהודה אליה. הוא כל כך מנסה לרצות, ויש מולו אדם חסר בושה שלא אכפת לו מה תחשוב עליו. וזה באמת איזה כוח מאוד גדול.